נשלח לך. נשלח לך את המיקום. שער חדרה? זה כביש 9, אתה פונה ימינה. כביש 9? פונה 4. ימינה. צפונה. שאתה בא מ9 ויצא מתחנת אולגה או שהוא היה בעוד אירוע ובא מכיוון בקה? לא, אתה תראה מאולגה. אז איך הוא הגיע מהכיוון הזה? זה לא הגיוני לי בכיוונים. אם הוא עלה לחקר בכל מקרה. יצא את המסלול נסיעה שלו. כן, בסדר. ונתי יום ראשון כבר נתי עובד יום ראשון. כן, אמור לעבוד. למה קרה, אם אמרת דרך בבוקר, האם שמע